יש בגמרא במסכת סנהדרין, הגמרא אומרת, אדם אחד, אבא שלו הלך לעולמו. והוא יודע שאבא שלו השאיר לו ירושה. אבל מה, אבא שלו לא האמין בבנקים, לא האמין שום דבר, מה הוא עשה? שם את זה תחת הבלטות. התמין את זה באיזה מקום. אבל אבא שלו לא הספיק להגיד לו איפה הוא שם את זה. האיש הזה מסכן לא יודע איפה הכסף. והנה, בלילה הוא ישן, אבא שלו בא אליו בחלום, ואמר לו, תשמע, תיכנס לחדר פלוני, תמדוד 7 בלטות מימין, 8 משמאל, תרים את הבלטה, שם נמצא מיליון דולר. אבל רק שתדע לך, כל הכסף הזה, זה לא שלך. זה הכל כסף של מעשר שני, של צדקה. הבן אדם, תעורר מהחלום, לא כמו פרעו, הוא רץ מהר, נוטל ידיים, ורץ, סופר את הבלטות, מרים, באמת יש את כל הכסף. אז מה הדין של הכסף הזה? שלא. כך אומרת הגמרא. למה? דברי חלומות לא מעלים ולא מורידים. תראו מה שזה. עד כדי כך חז"ל זלזלו בחלום. חלום שאתה רואה שהוא אמת היה, חצי מהחלום, אתה רואה כמעט עד הסוף, כל מה שהוא אמר, נכון, הנה, הוא לא ידע, אם לא החלום, הוא לא היה חולם על דעתו, שזה במקום הזה. החלום אמר לו בדיוק. זאת אומרת, מי שדיבר איתו בחלום, זה אמיתי, זה לא צחוק. בכל זאת, אתה אומר, מה שאמיתי, אמיתי. אבל מה שאתה לא יודע שזה אמיתי, לא, זה חלום, זה שטות, מתעלמים מזה. יכול לקחת את זה לעצמו. היה במשך התקופות, מזמן הראשונים ועד הדורות האחרונים, הייתה שאלה במדינות אירופה, היה איזה דג שהיה לו מעט קסקסים, והקסקסים שלו הם רכים, והדג הזה מיד כשצדים אותו, הקסקסים נושרים. אז הייתה שאלה, האם מותר לאכול את הדג הזה או לא. היה בזמן הראשונים אחד מבעלי התוספות, קראו לו רבנו אפרים. אז הוא פסק שזה מותר. והנה בלילה הוא הלך לישון, הוא רואה בא אליו אחד, עם מזקן אחד, עם שני סלים, מלאים שקצים ורמסים, צפרדעים, סרטנים, השם ירחם, איזה מאכלים של צרפתים. השם ירחם. ואומר לו, קום תאכל. אמר לו, אני אוכל חס ושלום, אני אוכל דברים כאלו? אמר לו, מה אתה מתפלא? בדיוק כמו זה היום התארת. תראה מיתרת, שרץ המים. הוא נבהל מאוד, קם בבוקר, מיד אסף את כולם, ואמר, חס ושלום, לא לאכול יותר מהדג הזה, מי שאכל יעשה תשובה, ולעשות הגעלה לכל הכלים. הוא נבהל מהחלום. עברו כמה מאות שנים, והשאלה הזאת בדיוק חזרה בזמנו של הנודע ביהודה. והנודע ביהודה כתב פסק שמותר לאכול את הדגים האלה. אמרו לו, אבל רבנו אפרים, ככה היה בחלום. מה חלום? זה כלום. דברי חלומות לא מעלים ולא מורידים.